ילד בשנה הראשונה שהוא עושה תענית, תשעה באב, צריך לעקוב אחריו, הוא בסדר, הוא מרגיש טוב, הוא לא צמא, צמאון יותר גרוע מאשר הרעבון, יעקוב אחריו. אולי ילד ביישן, לא רוצה לומר שהוא צמא, הוא יפתח לו, אתה רוצה לשתות? הוא באמת אומר שהוא רוצה לשתות, ייתן לו לשתות. זה סכנה, שמרתם מאוד לנפשותיכם. ילד אחד שווה כל העולם כולו. מי יודע מה שעתיד להיות לילד הזה? יכול להיות הרמב"ם, איך אדם יענה אותם, יצער אותם. רבי חלפון, משה הכהן, היה עבדי בג'רבה. גאון עולם. אומר, שנה ראשונה שאני התעניתי אחרי בר מצווה, יום תשעה באב, לא יכולתי לסבול. והייתי הולך להתעלף מהצמאון שהיה לי, והייתי בוש לומר לאבא שלי שאני צמא. וכמעט כפסע ביני ובין המוות, ככה אומר עצמו. לכן חובה שאבא יפקח את עינו היטב על הבן שלו. הפרש הדורות שלנו חלשים, ונקר חס ושלום יכול להסתכן. כל תשעה באב כולו לא שווים בשביל נפש אחד בישראל. לכן בשביל זה, לעקוב אחריו, לשאול אותו, לחקור אותו. אדם לא יזלזל בזה. ילד שאומר, אני שמח, תתקנו לשתות. אפילו שהוא כבר במצווה. זה דרבנן. זה תשעה באב, זה לא מדאורייתא, זה דרבנן. מאוד צריכים להיזהר. ורגיל אותו בערב תשעה באב, תן לו לשתות הרבה, כדי שימנע ממנו את הצמאון.